שרי אבילי, אני מתנדבת בצער בעלי חיים. אני מוצאה את הכלבים, כרגע הוצאתי את מולן. זו מולן, היא עוד מעט בת שנתיים. היא כלבה בוגרת, אבל היא מתנהגת כמו גורה. היא גם נראית כמו גורה. היא מאוד אנרגטית, היא צריכה בעלים שיוציאו את האנרגיות, שיקחו אותה לטיולים ארוכים. היא מאוד חברותית. היא מסתדרת עם כלבים אחרים, היא מסתדרת עם אנשים, היא מסתדרת עם ילדים. היא מאוד בטוחה. בואו לאמץ אותה בצער בעלי חיים. אותה ועוד המון כלבים מקסימים.